תצטרך לשבת, או שאתה רוצה... תחזיק את זה קצת. אתה עוזר לך להחזיק? תחזיק את זה. אני אעשה פה קורס. ככה אתה תחזיק את זה. אוקיי, אני אגיד איזה משהו דבר תורה, לעילוי נשמת. חיה בת בתיה. חיה בת בתיה. עליה שלום. צריך לדעת, סעודה זה דבר גדול לעילוי נשמת. איך סעודה לעילוי נשמת? איך סעודה לעילוי נשמת? אוכלים לעילוי נשמת צריך... שאל אותי פעם איזה ערבי, הייתי באיזה מפייה, שאל אותי מה זה הדבר הזה בל"ג בעומר, מה זה החגיגה הזאת? הסברתי לו שזה הילולה של איזה רבי שמעון בר יוחאי. אז הוא שאל אותי, אז מה, בשביל זה צריך לצום בשביל זה? בשביל זה חוגגים שנפטר צדיק? ושאל אותי עוד איזה שאלה פעם אחר שראיתי אותו במפייה, הייתי שם משגיח שם. אז שאל אותי עוד שאלה, מה זה יום כיפור? זה חג? הוא לא הבין מה זה חג וצום ביחד. בדרך כלל אצלהם יש רמדאן ואחרי זה חג. איך זה יום כיפור זה חג? תשעה באב זה לא חג, אבל יום כיפור זה חג. הסברתי לו, שני הקושיות יש תירוץ אחד. אצלכם העיקר זה הגוף, אצלנו העיקר זה הנשמה. ולכן שהנשמה עולה למעלה ומתקדם למעלה זה חג. רבי שמעון בר יוחאי מתקדם למעלה זה חג. אותו דבר יום כיפור זה חג כי זה הנשמה העיקר. אז זה מה שחשוב לדעת, העיקר זה הנשמה. אז כתוב ככה בספרים, כתוב, ואני מדגיש דברי תורה האלה, עוד הפעם דיון נשמת. חיה בת בתיה. בת? בתיה. בתיה, ואחרי זה אני אשים את זה ככה, אני אזכור. אני אעשה תבילה ולעיני דרגם כלילים נשמתה כמה חידות, כמה שאני יוכל. חזק וברוך. אז מה שצריך, מה שחשוב לדעת, כתוב ככה. דוד המלך אומר, אחור וקדם צרתני. אומרים חז"ל, זכה אדם, אומרים לו, אתה קידמת לכל מעשה בראשית. אתה לפני הכל. לא זכה, אומרים לו, יתוש קדמך, מה אתה? האדם נברא בסוף, ביום השישי. היתוש נברא לפניך, כל העולם נברא לפני האדם. האדם נברא רק ביום שישי. אז שואלים, השאלה נשאלת, רגע. הרי באמת האדם נברא בסוף. מה זה משנה אם הוא זכה או שלא זכה? אז בפשטות הכוונה, סוף מעשה במחשבה תחילה. העולם נברא בשביל הצדיקים. אם הוא צדיק, אז אפילו שהוא נברא בפועל, הוא נברא בסוף, אבל הוא התכלית של הבריאה, זה נקרא כאילו שהוא קדם לכל מעשה בראשית. אם הוא לא זכה, אז באמת אומרים לו, אתה גם לא תכלית הבריאה, לא בשבילך נברא העולם, וגם אתה נבראת בסוף, מה אתה מתגאה? יתוש קדמך, היתוש לפניך. למה באמת השם ברא את האדם האחרון? כדי שיבוא מוכן לסעודה. כל מוכן, עכשיו האדם הזה. עכשיו, אז יש ככה. אז אומרים, אבל איך באמת? אומרים ככה. האדם, יש פה מחקר גדול. אדם הוא הגוף, זה מחקר של אדמו"ר הזקן בעל התניא. אדם הגוף ויש לו נשמה, או אדם זה נשמה ויש לו גוף. כן, אתם חשבתם פעם על זה? הרי אדם בלי נשמה זה כלום. אחרי שהנשמה הולכת, כל הגוף זה כלום. כל הגוף זה כלום. אז השאלה נשאלת, מי זה שאומרים אדם, אדם זה נשמה ויש לו גוף, או אדם זה גוף ויש לו נשמה? אומר האדמו"ר הזקן בעל התניא, כתוב, אנחנו אומרים כל יום בברכות בבוקר, אלוקי נשמה שנתת בי. מי זה הבי? זה הגוף. אלא מה האדם? זה הגוף, ורק יש לו נשמה. מצד שני, אומר, כתוב בגמרא, הלל הזקן, אני חושב, אחרי התפילה, הרי לא, לכתחילה, מי שיש לו כוח לא אוכל לפני התפילה, אוכלים אחרי התפילה. אז לפני התפילה, אחרי התפילה, אומר, עכשיו אני הולך לגמול חסד עם הגוף. הגוף מסכן, הוא גם צריך משהו. אז אני אתן לו אוכל. אז רואים שמי זה הבן אדם? הנשמה, ויש לו גם גוף. אז איך זה מסתדר? הוא אומר ככה, אדם רגיל באמת, אנחנו כולנו אנשים פשוטים, אנחנו הגוף, ויש לנו גם נשמה. אבל מי שזוכה לדרגת צדיק כמו הלל הזקן, באמת אצלו היה הנשמה והיה לו גם גוף. היה בחג, אז פוסקים שצריך להיות חציו לשם וחציו לכם. גם צריך ליהנות, לאכול ולשתות והכל, וגם לשם, לקדש, ללמוד, להתפלל. אז היה אחד הצדיקים, הצמח צדיק מוויז'ניץ, אחרי הוא כל כך נהנה מהחוויה של התפילה, אחרי התפילה אמר, חציו לכם עשיתי כבר. עכשיו אני הולך לאכול חציו לשם, של הקדוש ברוך הוא אני הולך לאכול. כל אחד בדרגה שלו, הצדיקים, אצלהם, הוא העיקר זה הנשמה. יש לו מסכן גם גוף, הוא צריך לטפל בגוף גם. אבל אנחנו אנשים פשוטים, אנחנו הגוף, יש לנו גם נשמה.
בכל מקרה, כל יהודי יש איזה חלק אלוקה ממעל. וכתוב, אני אסיים בזה שתי דקות, כתוב בחז"ל, המן הרשע, ימח שמו וזכרו, ימח שמם כל שונאי ישראל. אמן. מה הוא ראה? ואחרי זה אני אשיר איזה שיר לכבוד פורים ושיהיה גם לילוי נשמת. אז אמר המן הרשע, זה יצא הגורל לחודש אדר, זה טוב. הוא חודש אדר, משה רבנו הרב שלם נפטר, זה חודש טוב. אבל הוא לא ידע שהוא גם נולד ביום הזה. מה זה אומר? כי הצדיקים גם נולדים באותו יום, אבל רוב הצדיקים לא נולדים באותו יום, אבל הכוונה, הצדיקים, גם אנחנו במח כולם צדיקים, כל היהודים, אז מתי שהוא נפטר זה גם כן סוג של לידה. למה? אתם רואים שעושים 30 בשנה, עושים סעודה, למה? כי הנשמה מתקדמת. עושים סעודה, רואים שהעיקר זה נשמה, ולכן הוא לא הבין שמשה רבנו נפטר, זה ההילולה, זה דווקא זה עוזר לעם ישראל. אז השם יעזור שבאמת כל אחד שיעשה משהו לעילוי נשמת, מה שעושים, אחד לומד תורה, עושה משהו מתפלל, מה שעושים תפילה, ללמוד שיעור משניות זה דבר גדול, שיעור משניות קודם לכל דבר, ללמוד כל יום איזה משנה, איזה משהו פרקי אבות, משהו לעילוי נשמת, מה שכל אחד מקבל על עצמו לעילוי נשמת, משהו בתורה ומצוות, זה דבר גדול מאוד. ואני אשאיר איזה משהו, אנחנו יש לנו הרבה עם שונאי ישראל, עם אח שמם, שצריכים להיפטר מהם, נשאיר איזה שיר. ארורים, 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 כל שונאי ישראל. ארורים, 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 כל שונאי ישראל. ברוכים, ברוכים, כל היהודים. ברוכים, ברוכים. כל היהודים ארורים, ארורים, כל שונאי ישראל. ארורים, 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 כל שונאי ישראל. ברוכים, ברוכים, כל היהודים. ברוכים, ברוכים, כל היהודים. וגם וגם חרבונה, זה אליהו הנביא, התחפש לחרבונה. זכור לטוב, אליהו הנביא, זכור לטוב. וגם וגם חרבונה, זכור לטוב, אליהו הנביא, זכור לטוב. היי מלך, מלך המשיח, מלך המשיח, יגאלנו. היי מלך, מלך המשיח, מלך המשיח, יגאלנו. כולם מסכימים שהמשיח יבוא? חזק וברוך! עזק וברוך תהיה, חי הבת בתיה. הבת בתיה, עכשיו אני אפתור את זה, כל הישועות. שתהיה, שתתקדם למעלה ותהיה מליצת יושר לכל המשפחה.